בית של קרדיט, איזה כיף. והפעם תוכן מיוחד לפי בקשתך. והתחלנו. אנחנו הולכות להכין את הדבר הזה בעצם. והנה נפתחה לי התוכנה, אני הולכת לאופן ופותחת את התמונה שאני רוצה לעבוד עליה, שזו התמונה הזו. והנה פתחתי את התמונה שלי, אני מגדילה את חלון הלייר, אני אקרא לשכבה הזו בשם, למשל עפרונות, ואני אכפיל אותה פעם נוספת כדי לא לעבוד על השכבת מקור. אני הולכת לכלי הבחירה של הריבוע, ומסמנת פה איזשהו אזור לבחירה. אחרי שסימנתי את האזור הזה, יש לי בעצם את הבחירה סביב האזור הזה. כדי ליצור מהבחירה הזאת מסכה, אני הולכת לכלי המסכה למטה בחלון הלייר, פשוט לוחצת עליו לחיצה. מה שזה עשה זה פשוט יצר לי מסכה מהבחירה שבחרתי. כרגע בגלל שיש לי שכבה למטה, בדיוק אותו דבר אני לא רואה את מה שעשיתי, אבל אם אני אחבא את העין שלה כדי לראות, אנחנו נוכל לראות שבשכבה הזו מה שנשאר זה רק החלק שנמצא בתוך המסכה. אני רוצה, כדי לקבל את התוצאה שהראיתי לכם, ליצור לשכבת מסכה הזאת אפקט, מתוך האפקטים הבסיסיים שמגיעים בתוכנה. שימו לב בחלון השכבות למטה, כלי ה-FX, זה Layer Style, הוספת אפקטים לשכבות, אפקטים בסיסיים. אני לוחצת על FX Layer Style, ויש פה כל מיני אפקטים בסיסיים, אני אבחר באפשרות של Stroke. Stroke זה הוספת קו לתמונה, ובגלל שיש לי מסכה, זה יוסיף לי את זה למסכה. ברגע שלחצתי על Stroke, קיבלתי את הדיאלוג הזה. מה שאני צריכה לעשות עכשיו, זה דבר ראשון לשנות לו את הצבע משחור ללבן, אז אני אשנה אותו משחור ללבן. אני אגדיל את הגודל של המסגרת שלי למשהו כמו 49, והנה אתם כבר רואות שקיבלנו מסגרת לבנה. עוד משהו נוסף שאני אגע פה זה Drop Shadow. Drop Shadow זה צל לתמונה, ואני לוחצת על Drop Shadow כדי לראות אותו יותר, אני פשוט אגדיל פה את הגודל. אחרי שעצרתי את המסגרת אני לוחצת פה OK, והנה יש לנו מסגרת סביב לאזור הבחור שנמצא לנו במסכה. נוכל לראות שלשכבה יתווסף אפקט שנקרא סטרוק. כדי להסתיר פה את החלק הזה, יש לנו את בעצם חץ הזה ואני אחץ עליו. אחרי שיצרתי בעצם שכבה אחת עם מסכה ומעליה את האפקט של הקו, אני רוצה להכפיל את השכבה הזו מספר פעמים וליצור ממנה את שאר המסכות. אז אני פשוט גוררת אותה אל הפלוס כמה פעמים כדי להכפיל את השכבה הזו, ועכשיו בעצם קיבלתי הרבה שכבות אותו דבר, כן, לא השתנה לי פה כלום, הן בדיוק אותו דבר והן נמצאות אחד מעל השני בדיוק. עכשיו מה שאני צריכה לעשות זה פשוט רק להזיז להם את המסכות וליצור את בעצם מה שאני רוצה. אז שימו לב איך אני מזיזה מסכות. כמו שדיברנו קודם, ברגע שיצרנו מסכה, השכבה יש לה קישור. יש לה קישור וזה אומר שאם אני אנסה להזיז את המסכה, השכבה תזוז, כן? זה בעצם חד הן מקושרות. אם אנחנו רוצות להזיז רק את המסכה לבד, אני צריכה ללחוץ פה על הקישור ולבטל אותו, לעמוד על המסכה, לא על השכבה, ואז אני מקבל בחירה סביב למסכה. עכשיו אני יכולה להזיז את המסכה, וכמו שאתם רואות, היא כאילו זזה בתוך השכבה, ואני יכולה למקם אותה איפה שאני רוצה, יכולה להגדיל ולהקטין אותה, ואני ממקמת אותה פה למשל. אחרי שמקמתי את המקום שאני רוצה, אני לוחצת Enter. וככה עשיתי את כל המסכות. עכשיו אם אני אפעיל את השכבה של המקור שלי, אנחנו נוכל לראות שזה מה שבעצם יצרנו. על מנת לצבוע את הצבע של התמונה התחתונה בשחור לבן, בצבעי שחור לבן, אנחנו נלך לפה ונוסיף פה שכבת Solid Color, שכבת צבע שחור, נעשה OK, נביא אותה מעל השכבה שנמצאת לנו הכי למטה, זאת אומרת שכבת הרקע, וניתן לה מפה את השיטת שילוב שנקראת Color. עכשיו מה שנשאר לי זה לקחת את העיפרון הזה וכאילו להוציא אותו מהתמונה. אני אשכפל את שכבת המקור פעם נוספת, אני אשים אותה מעל הכל, ואני אגרור בחירה סביב לאזור של העיפרון הצהוב. אז אני הולכת לכלי הבחירה, כלי הבחירה המהירה הזה, ואני פשוט אגרור פה מסביב, הנה אנחנו יכולות לראות שזה נראה לנו, בסוגריים מרובעים, אני מקטינה את
עיגול שלי, נלחץ עם Alt כדי להגיע למינוס, ונסמן פה אזורים שאנחנו רוצות להסיר, ואחרי שבחרנו את העיפרון בצורה מדויקת, יכולה להתקרב אליו יותר ולבחור אותו בצורה אפילו יותר מדויקת, אחרי שבחרתי בצורה מדויקת, אני חוזרת לכלי החץ, ופה בשכבה אני שוב יוצרת ממנה מסכה, מה שגרם לי לתוצאה הזו, שהעיפרון כאילו יוצא מהתמונות. עכשיו, כדי להוציא אותו באופן הגיוני שהוא לא יצא מהצד הזה גם, אני רוצה למחוק חלק מהמסכה, ולכן אני אלחץ על החלק של המסכה. שימו לב, אם אני אהיה בחורה על התמונה ואני אבחר מברשת ואתחיל לצייר, מה שזה יעשה זה פשוט מצייר לי על התמונה בצבע של המברשת. קונטרול Z, לא זה מה שאני רוצה. אני עומדת על המסכה, ואז אני מתחילה לצייר בצבעי לבן, בצבעי שחור, כדי למחוק את החלקים שאני לא רוצה, והנה מחקתי את החלק הזה. מה שזה נראה כאילו העיפרון יוצא לנו מתוך התמונות, כן? אז עד כאן את מוזמנת לפתוח פוטושופ, לנסות בעצמך ולהצליח בעזרת השם. עוד נהניתי בקורס שמירי מביאה לפני כל שיעור דוגמאות על הדבר שהולכים ללמוד עליו. השיעור היה כל כך מובן בזכות כושר ההסברה המיוחד של מירי. היא בעצם דאגה של כל כפתור בתוכנה אנחנו נבין היטב ולא ניבהל ממנו. ואת יכולה מתי שאת רוצה לעצור את השיעור, ואם את לא מבינה תמיד יהיה לך את מי לשאול. נותנת לך מלא חומרים, את יושבת ומובן לך. זה קבוצת התלמידות שאין דברים כאלה. היעילות שלהם, הזמינות, מחמאות והפידבקים, תמיד משדרג לך כל עבודה שאת מעלה שמה. אין, אני פשוט מרגישה שמאז שהגעתי לקורסים האלה, אני פשוט ברמה שונה, יש לי גם יותר ביטחון להציע. רוצה גם את להפוך את היצירה שלך למקצוע? בקרדיט תלמדי עיצוב גרפי בצורה הכי עדכנית, פרקטית, ממוקדת לשוק. אני כאן לכל שאלה במייל או בטלפון. נשתמע.